נוסעים למונדיאל, מניסיון שלי מול השחקנים הכי גדולים, זאת תהיה חוויה של פעם בחיים. אבל בקטר, החוקים מעט שונים. נא להתנהג בהתאם. אז חבר'ה, כמה כללים שישמרו עליכם? כי בהגנה אני מבין. שימו לב, צריכת אלכוהול ושימוש בכל סוגי הסמים אסורים בהחלט. עונשי המאסר ארוכים והכנסות גבוהים. אם ענו ממריבות עם מקומיים ואוהדים, זה עלול להגיע למעצר. בבית המשפט אין לשופט מערכת דבר. למונדיאל יש חוקים ברורים. אז תכבדו, תענו, ובלי גולים עצמיים. חפשו מונדיאל בטוח.